ערב טוב רב בויסאי. זה נשמע סימי מרות סירוס מסמודרחי. הוא לא הגזים, לא הגזים. לפני שאנחנו מתחילים את השיעור, אני רציתי להראות לכם, זה יותר באנגלית, אבל היידיש האנגלית, זה מחוסד. אז הנה, תראו. הוא גם, מלמדים אותם מאוד צעיר. Good morning רב בויסאי. לקח לו כמה שניות. לא, אתם צחקתם, לא שמעתם, הוא עושה אה. מה, עוד פעם? עוד פעם. שולם. Good morning, רב בויסאי. מצוין. טוב. גשמק. ערב טוב, רב אלי. הצטרף לישור שלך בתחילת בו בבאסרה, ממש מחאי נפושס. מסך... בסייעת ישמעאל לומד אף היום מפעם חמישית, אך אינו דומה בגדר של פקודי השם ישור מסמכי לב, כל יום תענוג מחדש, שקור גדול, וזכו להרבה סייעת ישמעאל מתוך ביוד ונחת ממני בהרצה יעקב. טוב, מצדו, בקשר את המתחור לכם רוחל, מה שסיפרתם, ליד הדיוק מדובר ברב צל גולדשטיין, זכר צדיק לברכה, החלבן, והרב לוי יצחק לדרמן, זכר צדיק לברכה, מוכר הנפט, שנפגשו בשכונה שערי חסד, התחילו לדבר בלימוד, עד שהחלה והחמיץ כל טוב. רבו ישראל, זה מרגש, המייל הזה, שלום רב לרבלי שלי, אני כמעט 30 שנה לומד את דף יוימי פור השם, לצערי אני חולה במחלה קשה קרוב ל-30 שנה, בחמש החודשים האחרונים אני מרותק ממיטה וחלק מהזמן בבית חולים, אני מצבים מאוד קשים, ולא יודע מה, שלא יכלתי ללמוד, ואז גיליתי את השיעור המיוחד שבתחילה בו בעשרה, הוא שלח עוד מייל עם תיקונים, אבל לא משנה, מאז אני איתך וגם השלמתי איתך את הדפים שחיסרתי במציא. רוצה לומר לך ישר כוח גדול. אתה מבטיק את הלימוד הדף בצורה הטובה ביותר, חזק וברוך. יש אפליקציה פורטל הדף היומי, מציע, פורטל דף היומי, מציע שתעלה את השיעורים גם לשם. זה, אנחנו מעלים את זה לשם. לדעתי זה יצרף המון חברים חדשים. הם יצטרפו החברים החדשים האלה. אם אפשר בבקשה לשלוח לי סרטונים קצרים שאפשר לעלות בסטטוס ולהעביר לאנשי קש שיצטרפו לשיעור הנפלא שלכם. אין לדעת כמה עולה ספונסר לשבוע, תודה רבה ויום טוב, מוצלח ומבורך, בשורות טובות לכל עם ישראל, שמואל עמיאל, שיהיה לך רפואו שלמו. כן, רציתי, איפה זה היה? הנה כאן. זה כל המקומות שם, כולל, פלטפורמות, זום, כל הלשון. איפה פורטל? פורטל דף היומי, למטה. בשורה למטה, פורטל דף היומי. אפילו בטלגרם, אני לא הייתי שם טלגרם, לא הייתי מפרסם את זה כל כך. מה שטוב בטלגרם שזה הולך אחורנית, אבל זה ממש, פלטפורמה ממש אסור, אסור, אסור לדבר על הפלטפורמה הזאת, מה? כן? בוואטסאפ אפשר ללכת אחורנית, אז צריכים להעיף את זה. רבו ישי, הלך להסתפר היום, אני לא, אי אפשר להמציא את זה, שפיגל, היה לו את התספורת לפניי, וישראל ליכטר והבן שלו אחריי. זה כל מרכז הפיוי משם. איפה שפיגל? אז הספר אומר לי, אתם טוב, זה לא לשון הרע, נכון? הם מדברים על שפיגל. מה זה הרעש הזה? כן, יש שם כמה תוגים. לא, טוב, לא משנה. נדבר על לשון הרע אחר כך, לא ברבי. כן. או, אתה מזכיר את רפאל. יש לנו אחד, קוראים לו הספר רפאל. והוא הביא 400-500 אנשים לשיעור. והוא התחתן, זיווג שייני, לפני, לא יודע, חצי שנה, אז כתבתי לו לפני זה, איפה אתה? נעלמת לי. אני עוד כאן. ועל המקום, הוא שולח לי איזה 10 תמונות של 10 אנשים שהצטרפו לי בבאסר, מחזיקים בבאסר, אז אני יודע שזה בבאסר. לא שומעים ממנו. הוא הגיע פעם, הוא נתן לי את הסינור הזה של ה-MDY וזה. ביקשו שנביא מחוץ לארץ, אז יוסי הביא, אלה הגרביים של MDY, הם למחירה, קצת יותר זול מחוץ לארץ, 35 שקל לגרב מי שמעוניין, ואולי נחלק היום, לא לגרב, לזוג, לזוג. עכשיו אני למדתי בפונים שאני לא יודע איזה כמה זה חצי של 35, 17 וחצי משהו, בסדר. אוקיי, אולי נחלק אחד או שתיים, במקום 10,000 נקודות נחלק גרביים. אבל מי שרוצה זה למחירה, ומה עוד הבאת? לא הבאת, הוא חשב שאני, טוב לא משנה. זהו, אז אפשר להתחיל את השיעור. בוא נתחיל, יש כאן שתי שאלות שאני רוצה לשאול את האוילום. אם רק לשאלה הזאת הגעתם, אז היה כדאי השיעור. אגלו ארופו,
כולם יודעים מה זה עגל הרופו? מת מישהו בין שתי העיירות, מודדים, ואם לא יודעים בדיוק, אי אפשר לדעת, זה אותו מרחק, אז לוקחים עגלה לנחל, נדבר על זה יותר בעריכות. אני סתם שואל שאלה, מה קורה אם לעיר אחד יש 200 אלף אנשים, ולעיר השנייה יש 100 אלף אנשים, וזה בדיוק באמצע. האם יש נפקים הנה? מה? לא, אבל יש רוב, אולי אפשר לעשות רוב. אין בזה. רוב בקרוב הלך קרוב. מה? אז זה נגד הפסוק, אתה אומר. בפסוק כתוב, העיר הקרובה. אה? זה לא נדין פושס, זה עגל הרוף, זה להרוג את העגל. הנפש של העגל. למה להרוג את העגל? בגלל לרוצח, לא? כן, בגלל לרוצח, אבל התורה אומרת שהולכים לפי מה שיותר קרוב, מה שלא יותר קרוב. אם שניהם בדיוק אותו דבר, רק לאחד יש רוב. העומדן לפי התורה, זה כך אתה אומר. נו, אתה מתחרט או לא? אני שואל אותך עכשיו, אתה מתחרט או לא מתחרט? זה הולך לפי הרוב או לפי המיקום? אתה הולך לפי הרוב, אתה מגבל גרב. אבל זהו, בגלל שלא אכלתי זה, אבל אתה צריך לבוש אותם. אבל לא לבוש אותם כמו הבן שלי, שלא מוריד אותם כל השבוע. זה מרב שבס לרב שבס אצלו. זוג אחד, הולך לישון איתם וככה. כן. אוקיי. עכשיו, עוד שאלה. זה אני צריך לראות מה האילם אומר. אם בן אדם מעשן, וראיתי את זה, אני לא מבין את זה כל כך, כי אני אמריקאי, אתה נכנס לאולם, לפעמים אתה רואה אנשים מעשנים בתוך האולם. וזה מפריע למישהו. הוא מעשן בתוך מקום ציבורי, וזה מפריע למישהו, והוא, שזה מפריע לו, לא מוחה לו, הוא לא מוחה, אבל הוא לא מוחה לו. האם הוא צריך לבקש מחילה מאותו בן אדם או לא? הוא לא יודע. הוא עושה לו נזק, הוא מזיק לו. הוא לא צריך לדעת, הוא במקום ציבורי, אז הוא צריך לחשוב, אולי יש כאן אנשים שזה מפריע להם. יש כאן 200 אנשים, כנראה זה מפריע ל-199 מהם. צריכים לחשוב את זה, לא? פשוט, היגיון, נכון. אז אף אחד לא אומר לו, האם הוא צריך לבקש מחילה מהאנשים האלה, כן או לא? אתה אומר לו רק כן, אבל אתה מעשן, אז איך אתה אומר כזה דבר? אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, רק מהכנעס. הוא אומר לא להפריע לאנשים. לא להפריע לאנשים. כן. אוקיי, אבל מה עם התוירה? מה עם ההזק שאתה עושה גורם לאנשים? לא, אם זה מפריע לי, זה לא מזיק לי, זה מפריע לי. כן. אוקיי. לא, אני, אבל לא קשור לחוק. אני אומר, לא קשור, לפני החוק, מה היה? לפני החוק. נכון, בסדר, יש איזו תשובה של רבי משה פיינשטיין, שאומר שזה ממש אסור. טוב, יופי. כן, ככה אתה אומר? לא, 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 אין כזה דבר. הוא לא רוצה, הוא לא רוצה לשם מחלוקת, הוא לא רוצה לריב עם בן אדם בעולם. כמה אנשים ניגשים לאנשים בעולם ואומרים להם לעצור? טוב, אז בואו נעשה את המשתמר, עשינו את זה אתמול, בואו נעשה את זה עוד פעם. מרחיק אם ססו למן השואב ארבע אמויס. צריכים להרחיק את הסולם השובח, ארבע אמויס. אז תראו, הנה התמונה מאוד מאוד יפה מה שהוא עושה. יש כאן שובח בצד שמאל, והוא צריך להרחיק את הסולם, אפילו, זה על הקיר שלו, של עצמו. אבל אם הוא שם את הסולם קרוב לשובח, אז זה יכול לגרום לו נזק. למה? כדי שלא יתקבו את הנמיה, שהנמיה לא תשתמש בסולם, תעלה לתוך השובח. ועשה כל יצא ממנה, מזכיר לו ארבע אמויס. את זה שכחתי להכניס, איך שכחתי להכניס את זה? טוב. המזכילו זה אנחנו יודעים, מזכילו זה המרזב, אבל אמרנו שזה בלחסון, ויש מקום לאנשים ללכת מתחת לבלחסון, אבל יש עוד ארבעה אמויס לסולם, כן? אתם זוכרים? חבל שלא שמתי, כי זה קצת, אוקיי. ארבעה אמויס, בעצם כל זה מנה מזכילו ארבעה אמויס, יש מרזב, אז צריכים להרחיק את הכותל מהמרזב ארבע אמויס, פלוס כמה מקום שיש שם מתחת לאנשים לדרוך, זה אמרנו בסדר. אבל חוץ מזה, מהמרזב עד הקיר, זה ארבע אמויס. כדי שיהיה זויקה וססולום, הבאנו כאן את הסולם, להראות שצריך ארבע אמויס לסולם. אומרת הגמור לב מעשיס לדוגי רבי יויסי. זה הרבי יויסי שאנחנו דיברנו עליו המון פעמים, הנה, להזכיר לאוילום. האם מותר לשתול עץ ליד הבור של השכן?
מה הבעיה? שאם אתה שם את זה שם, תוך 25 שמה, אז יגדלו השורשים, ירסו להו את הבור. רבי יוסי אומר, הוא אומר, זה חוי בטרך שלוי, וזה נותר בטרך שלוי. מה שאני עושה בשטח שלי, זה הבעיה שלי, זה לא הבעיה שלך. עליך, על הניזק, להתרחק מהמזיק. אז בדיוק דיברנו אז, על הסיגריו, וזה, כן, זה אז דיברנו אז. אז, כן, רבי יוסי אומר, אני יכול לעשות מה שאני רוצה בחצר שלי. אז גם כאן, אני שם את הסולם בחצר שלי, מה שהנמיה תקפוץ מהסולם שלי לתוך השובח שלך, זה הבעיה שלך, אז תרחיק את השובח שלך מהקיר שלי, מה אתה רוצה ממני? אומרת הגמרא, אבינו דאמר רבי יוסי, אומר רב אשי, אבינו בי רב כהנא ואומר, רב כהנא היה אומר, מוידי רבי יוסי בגירי דדי, בחיצים, אתה שם חץ, אתה יורה חץ, אתה לא יכול להגיד, זה לא אני, זה החץ שלי, זה אתה, זה חלק מהגוף שלך, כאילו, זה היד שלך, זה המשך שלך, אתה ירית והחץ הולך לשם, אז זה העזק שלך. הוכנעמי, זימנין דבעדי דמנח לי, ברי שאתה שם את הסולם, יוס ובכו וקופצו, היא מחכה לך נמיה, ותוך כדי שאתה שם את הסולם, היא קופצת. אני מבין שזה אפילו אחר כך. זה, מכיוון שזה יכול להיות, אז היה אסור לך לשים את הסולם, כי תוך כדי שאתה שם את הסולם, היא יכולה לקפוץ ולגרום נזק מיידי. שאתה גמור וגרומו, הרי הוא רק גורם לנזק, הוא רק שם סולם, שבסולם הזה הנמיה משתמשת, היא קופצת למעלה. אבל הוא בעצמו לא עשה נזק, הוא עושה גרומה לנזק. אמר רב טובי בר מסנו, סוסי מרז, גרומה בניזוקין עשו. אז רואים שאפילו אם אתה לא חייב לשלם, אבל אסור לך לעשות את זה. אז יש כאן תויסי שלם, מי שרוצה לראות את כל הזה, יש משהו קוראים לזה גרמי, יש משהו שקוראים לזה גרומה, בסוף תויסס אומרים, לפי שיטה אחת, שזה אותו דבר בעצם, גרומה וגרמי זה אותו דבר, לא להתבלבל, אלא שגרמי זה יותר מה שקונצים אנשים. הוא אומר גם חילוק אחר, שיש את העניין הזה, שאם אתה עושה משהו בידיים, וזה גורם את הנזק, למשל אתה שורף שטר, אז עשית מעשה בידיים, וזה גרם למישהו אחר רזק, אז זה בעייתי. מאשר כאן, אתה לא עשית בידיים, אתה שמת סולם, ההוא עלה בסולם שאתה שמת, זה לא קשור. אומר את הגמור רב יוסף אבלי, הנו תולי דהבו עושו ומונה ויאס ותותי. היה לו עצי דקל כאלה, מיוחדים. איפה אני מוצא את העץ דקל שלי? כן. הנה עץ דקל. עכשיו, המקיזי דם היושבים מתחת לזה לצל. עכשיו זה גדל בשטח של רב יוסף, והם היו מחוץ לשטח שלו מתחת לצל. ועוזו הערבי אח לדומה וסלקי אביטלה, אז הגיעו הערבים ושתו את הדם, ואז הם היו עולים על העץ, ותראו מה הם עושים כאן, מגיעים, שותים דם, מעניין, ואז הוא שולח אותם, ואז הם היו עולים על התמרים ומלכלכים את התמרים עם הדם. העץ של רבי יוסף, הצל מחוץ. עכשיו, הם גרמו שהערובים יגיעו, כי הם הביאו דם לשם, והערובים באו ולכלכו את ה... הנה, בואו נראה אם אפשר לראות את זה בקרוב. הנה, עשו קצת אדום על התמרים של רבי יוסף. יפה. אומר לו רב יוסף, אפיקו לי קורקור מאוכל, תעיפו כאן את הקורקור, קורקוריקו, קרו, קרו, תעיפו את העורבים האלה. אומר לה, הבעיה, אז בכל השעס, רואים את זה עוד פעם ועוד פעם, שרב יוסף הוא הרב, והבעיה הוא התלמיד, ורב יוסף שכח את כל הלימוד שלו, והבעיה... החזיר לו את זה אחר כך, לא שזה הגמרא כאן, אבל תמיד רואים את אביי ורבי יוסף, אפילו את רובו ורבי יוסף. אז הוא אומר, אתמול ראינו רובו ורבי יוסף, אביי וגרומו. אז הוא שואל אותו, רבי, מה אתה מרחיק אותם? מה הם עשו? סך הכל הם מביאים דם, העורבים שותים את הדם, כאילו זה שלוש שלבים משם, מה אתה רוצה? מה? אומר לי, הוך יום רב טויבי בר מסנה, זוי סימרה, זה גרומה, בניזוקין, עשו. נכון? זה גרומה, אבל גרומה בניזוקין עשו.
שואת הגמורה, והחזיקו לו, לא מבין? הם יושבים שם כבר הרבה זמן. אז תלוי, ברישוינים, יש כמה חלוקים רישוינים, וזה אנחנו נתרגל למושגים האלה, שעוד שנייה, פשוט, שבוע הבא, צריכים כבר להביא אנשים לחזקס, צריכים להזהיר אותם, שמגיע חזקס ויהיה גשמק, ממש בעוד כמה ימים, פחות משבוע. אז שם מדובר על חזקת 3 שנים, שבקרקעות, בנדלן, אם אתה מחזיק 3 שנים, זה שלך, אבל זה צריך להגיע עם טענה. זה חזוק עם טענה, מה זאת אומרת? אתה חייב להסביר את עצמך, אתה לא יכול להגיד, או, הנה, עשיתי חזוק, לא אומר כלום. לא, עשית חזוק, ואתה אומר, קנית את זה ממנו. יש לך טענה. יש כאלה שאומרים, רגע, ראשונים אחרים אומרים שכאן לא מדובר בחזקה של ראשון, כאן מדובר פשוט בשימוש אחד. הייתי כאן מתחת לעץ, ואתה לא אמרת כלום, אז זה החזוק שלי. הרמב״ם אומר את זה. ואם אתה סובר כמו הרמב״ם, אז אתה לא צריך טיינו. אז לא רק שזה לא 3 שנים, גם אתה לא צריך לטעון כלום. זה כאילו מקצה לקצה. יש 3 שנים פלוס טענה, ויש פעם אחת בלי טענה. טוב, אבל לא משנה מה זה, והחזיקו לו. היה כאן חזוקה, לא ידע איך, 3 שנים, יום אחד, אבל היה כאן חזוקה. אומרת הגמרא, אומר רב נחמן, אומר רב אבו, אין חזוקה, למזוקים. אין כזה דבר. אתה לא יכול להזיק למישהו, כן? בוא נגיד שאישון זה הזק. כן? הרופאים היום אומרים שזה מאוד מזיק. אני אומר שזה הזק, בפרט שזה לא אני מאשן, זה מישהו אחר מאשן, אומרים שהשן של השני זה עוד יותר. קיצור. והאלה בסיגריות האלקטרוניות אומרים, זה אפילו יותר גרוע, אתה לא יודע, לא משנה. לא נכנס לזה, זה כאן בארץ אוחזים שזה ממש לא מזיק בכלל לבריאות, אלה שחוטפים את הינמחלה וזה, זה הכל שטויות של הרופאים, כן, זה אוקיי. בפרט האישי בבוחם, כן? הם חולקים על זה. אתה מראה להם את זה, חולקים. אני במו עיניי ראיתי כי השפר שלי מנתח את הינמחלה הזה, זה המומחיות שלו. אני ראיתי שלא כל כך מחלויקס, במו עיניי ראיתי אנשים בני 30 שמיישון זה קרה להם. טוב, יש לי תמונות אפילו, אנשים שהגרון שלהם פתוח לגמרי, ניצלתי לך, טוב, לא משנה, נדבר על זה פעם אחרת. הם אומרים שזה שטויות, כן, זה מספרים קטנים. אבל מה הדיון פה, הצל? אני מדבר על האישון. הצל, מה? לא, התביעה היא על התמרים שהתלכלכו בדם. מה, אבל הם יושבים בצל, לא חנות. לא, הוא, הם מביאים דם, והדם מלכלך לו את התמרים, תסלק, נכון, אז הם גורמים, זה גרמה, זה גרום, הם מביא את העורב, והעורב מלכלך לי את הזה, האם, זה משל, אתה אומר כמו הבעיה, אתה אומר זה גרום, מה אתה רוצה? אומר, זה רב יויסי, לא רב יויסף, נכון, נכון. תעמוד שם במקל ותעיף אותם. הכל פה, מה, איפה אני אוחז? אני לא יודע איך, כן, זהו, הלכנו מסיגריות לצל, איכשהו, ונשארנו שם. מה היה בסיגריות? אין חזוקים ונזוקים, זאת אומרת, או, אם אני מעשן בבית שלי, ואני גורם נזק לשכן למעלה, כן? בוא נגיד, התווכחנו על זה, כן, לא, בוא נגיד, סתם תהיו איתי שזה באמת נזק ואני יכול להפסיק. אבל אני, לא נעים לי, אני עכשיו עברתי לבניין וזה, אני נותן לו לעשן, לעשן. פתאום אחרי שנה הרופא אומר לי, תשמע, אם אתה תמשיך לגור שם, אוי ובוי לך. אז אני דופק לו בדלת. אז הוא אומר, תשמע, אבל אתה כבר כאן שנה ולא אמרת כלום. יש לי חזוק, אני כבר שנה ולא אמרת כלום. אז על זה אנחנו אומרים, אין חזוק אלא נזוקים. כשאתה מזיק לי, על זה שאני לא מחיתי, אין כאן חזוק, אין כזה חזוק. אז אומרת הגמורה, ולהבית מה? לא, המורה יאמר, בקוטרו, רזיד אומר, ויצא כיסא, לא נכון. מתי אנחנו אומרים אין חזוק אלא נזוקין? דווקא באשן. באשן. בזמן שלהם גם היה איזושהי אשן. לא יודע ממה, סתם הוא עשה אשן. וזה דבר, כולם מסכימים שזה נזק נזק, ואין חזוק לכזה נזק. אם ההוא לא אמר, ההוא לא זה, אז בסדר. רזיד אומר בביסא כיסא. אז שוב, אני לא יודע מה, ההוא בנה, לפעמים בונים איזה, כן, אתה שומע בני? ההוא בנה איזה יחידה, ויש שם שירותים, יש ריח של השירותים עולה, ושכן, לא, רוצה להיות צדיק, לא אומר כלום.
אחרי חצי שנה, אמרתי, שמע, הגיעו מים מהדבר, חשבתי שתעשה שם מעברר, לא יודע, אני לא רציתי, אבל למה יש, אני לא יכול לחיות ככה. אז הוא אומר, מה? זה כבר חצי שנה, יש לי זה 3.5 שנים, יש לי, לפי הטויסס, לפי הראשונים האחרים, זה 3 שנים חזוקים בכזה דבר, לא יום אחד. אני כבר 5 שנים, יש לי שירותים, יחידה. הוא אומר, תשמע, כתוב בגמורה בבבא בסרא, בביסא כיסא, אין חזוקה. אין חזוקה בביסא כיסא, ובקוטרו. שני הדברים שאני אליהן. אז מה? אבל כאן אנחנו מדברים על דם. שעוד פעם, הנה יש לנו אורח, אז לכבוד האורח, איך קוראים לכם? שלום עליכם. איך קוראים לכם? מוישה, מה? תאגר, שלום עליכם. תראה, אני אראה לכם, זה משהו יפה שהמהיר שלנו עשה היום. הוא היה אברך כולל, אז הוא יודע טוב ללמוד, הוא מאוד עוזר לשיעור. אז הנה, אי ואבוי. כאן, יש כאן דם של המקיזי דם, והוא מייף אותם, והם הולכים ועפים על התמרים, והם שמים את הדם, הם מנקים את הפה שלהם על התמרים. אז, את המקור על התמרים. אז הוא אומר, אומלי, הלי לדידי, דעני לדעתוי. אני מאוד מפונק, אני איסטניס, כי קוטרו ביסא כיסא. דם על התמרים שלי, זה הכי גרוע שיש. אני לא יכול להסתכל על זה, אני לא אוכל את זה. אז בשבילי, זה לא דווקא, הגמור אומרת, אשן, ביסא כיסא, בסדר. אבל אני, זה אותו דבר, זה יותר גרוע מהאשן בשבילי. אז אומרים הטויסס כאן, ש... איפה זה? הטויסס הקטן כאן, לדידי. אז טויסס אומר שבאבי מסורך אומרים, שלושה חיים מן החיים, הרחמונים והרתחונים ואני נהדס. אומר רבי יוסף, וכולו ישנו בי. אני כל השלושה האלה. אני רק רחמן, רתחן ואני נהדס. קשה לחיות, כל דבר מפריע, כל רעש מפריע, כל האוכל ככה, האוכל ככה, מפונקים. אז זה קשה. מה? כן, נכון. אין לדעת, נכון. אין לך נהל. אין לך נהל. ודאי. אז גם סיגריות, למשל, זה ודאי נזק. על המקום זה נזק. הוא מרגיש שזה על המקום. במה? תגיד לי דוגמה. לא, אבל הוא שם אדום על התמרים שלו. יש כאן איזה משהו השתנה. זה השתנה, רק לך לא אכפת, אתה, אני שואל אותך, היום אתה אוכל תמרים עם דם, תשטוף את זה. היית שוטף או היית זורק? מה? אתה שוטף? אני לא, אני לא יודע. מישהו כאן שוטף וזורק? מישהו כאן זורק? מי זורק כאן? אז יש כאן מלא איסטניסים, אתה רואה, זה לא, יש כאן איזה נזק. טוב, אומרת המשנה. מרחיקי וסעשויבוך מנועיר חמישי מאמו. אז יש כאן שובח. זה השובח, עוד לא, לא צריך את זה עכשיו. מרחיקי מן השובח, הנה אתם רואים יש כאן שובח. איפה? הנה הוא בונה עכשיו באמצע. אתם רוצים שאני אראה לכם? כאן. הנה. לא, כי זה לא יעבוד עכשיו. אבל תסתכלו כאן באזור, בבניין האדום. הנה זה שובח. אז הוא צריך להרחיק, או, יש עונה, 50 מאמו, יופי. מרחיק אם זה השויבר מנועי 50 מאמו, ולא יעשה עוד המשויבר בדרך שלוי, אלו אם כן יש לוי 50 מאמו לקור רוח. אז הוא צריך, אם זה הבית שלו כאן, הוא צריך 50 מאמו לכל צד וצד, למה? נסביר את זה עכשיו, שיהיה קל להגמור, זה מאוד קל. שזה מה שהציפורים אוכלים, 50 אמו, הם יאכלו את הדגן של השני. יש חיונים, הנה אפילו, טוב, יש לנו כל מיני, זה לא כל כך, זה שובח בימינו. זה קטן שכזה. לי היה שכן בניו יורק, באמצע ברוקלין, שהיה לו יותר גדול מזה, זה היה משהו כזה, לא צוחק. ככה הוא היה עושה כל יום, הוא היה משחרר אותם. מה זה שלא היה? הוא היה משחרר אותם, במקל הוא היה עושה ככה, והם היו מסתובבים מסביב למקל שלו בשכונה, ככה. לא היו מפחים לאף אחד, ואחרי שהוא היה גומר, היו נכנסים לתוך השובח והולכים. ככה, כל יום. בסדר. אלא גם יש לך מישהו מאמר לכל רוח.
אבל כאן כתוב במשנה שאסור שיהיה לך שובר באמצע העיר, זה הולך ואוכל, זה אוכל לך לאנשים את הדברים. או הנה, זה אני לא צריך להראות לכם, זה כאילו מייסה שבכל יום כאן בחנויות. כן, זה נורמלי כאן. רבי יהודה אומר, בייס ארבעה סקורים. זה לא 50 אמו, לפי החשבון בשוטנשטיין זה 273. אמו. מלוי שגר היוינו. ככה הוא יכול, אולי הוא יהיה רעב, אולי יהיה רעב אחרי 50, אז הוא הולך גם שם. ואם לא קרוי, ואם הוא קנה, אפילו בייס רוי והרי הוא בחזקו עשוי. אפילו 10 אמו, זה בסדר. זאת אומרת, הוא קנה את זה כבר, שזה כאן, אפילו שיש לו רק מרחק של 10 אמו, אני קניתי את זה ככה, זה שלי. שואת הגמור, 50 אמו בסולוי? מה זה 50 אמו? ברמיני, אם פורסים נשבים ליוינים, אסור לשים מלכודת ליונה, אלא אם כן, או ירוק עם אלאי של 30 ריס, שזה 8,000 אמו. עכשיו, אם תבדקו, אתם תראו שיונה רגילה, פשוט, יונה רגילה, אתם לא תאמינו, יכולה לטוס, לטוס, כמה קילומטר? אתם לא מאמינים. 700 קילומטר, לא, סליחה, מעל 1,000 קילומטר ליום, 700 מייל. 1,100 מייל ליום, יונה פשוטה, אין לה בעיה. מה? 1,100 קילומטר. ביום. ביום. יש יונים שטסו 16,000 קילומטר. כל מיני שטויות, כן, אני לא צוחק. אם אתה שם את הבת זוג של יונה ב... מרחק עצום באמריקה, הם טסים עם מכתב בפה, הולכים לשם. אז שואל את הגמור, מה זה 50 אמו? 50 אמו זה כלום. אפילו יישוב של 30 ריס, שאמרנו שזה 5 קילומטר. הביו, מישה, צ'י טובה. נכון, ודאי, ודאי שהם טסים מרחקים אדירים. אבל הוא קריסאי הוא בחם שנעם סומליו. אבל למלות את הקרס, זה ב-50 אמו. אז תשמעו פשט, אפילו אם זה לא פשט נכון, זה מעניין הדבר הזה. יש, אני לא אומר שזה הפשט אמיתי, אולי סתם, וורט. בעמוד בייז כתוב שגוזל לא יכולה ללכת יותר מ-50 אמו. היא לא מסוגלת ללכת יותר מ-50 אמו, כן? כך כתוב. אז זאת אומרת, היא רואה את האוכל שם, היא מתקרבת, היא לא יכולה ללכת יותר מ-50 אמו, זה כבר נגד הטבע שלה, היא יכולה ללכת. אז אולי זה הפשט כאן, כי יש, איפה זה? בואו נגיד כאן, שמו איזה ג'וק הזה שקופץ, לא חגב, ג'וק, יותר, לא מקק, טיק, אתה יודע, לא טיק, פלי, איך אומרים פלי? קרצייה, שמו קרצייה בתוך כוס, וקרצייה יכולה לקפוץ מעל הכוס, אז שמו על זה מכסה. עכשיו הקרצייה קפצה וחטפה מכה בראש, נפלה, חטפה מכה, ככה היום שלם. אחר כך הורידו את הפלסטיק, ואז הקרצייה לא קפצה יותר מהגובה של הכוס. עוד דוגמה מאוד מפורסמת, זה שבהודו, שיש פיל קטן, לוקחים איזה חתיכת עץ, שמים את זה בתוך האדמה, ואז קושרים כבל כזה לרגל של הפיל ולחתיכת עץ. ועכשיו היא סוחבת והיא לא יכולה ללכת, היא מדי קטנה ו... היא לא יכולה. עכשיו שהיא גודלת, היא 7 טון, היא יכולה להרים את זה ככה, בפליק, כלום. אבל היא חושבת בראש שלה, פיל של 7 טון, חושבת שהיא לא יכולה להזיז את הרגל מהעץ. אז היא אפילו לא מנסה לסחוב את העץ. אם בטעות תזוז, זה יעוף. וזה הפסיכולוגיה של בן אדם גם. בן אדם חושב, למשל, למד חסקס בישיבה קטנה, וזה היה לו מאוד קשה. אז בראש שלו, אני וגמור לא הולך. אני לא יודע, אני היום בן 45, לא ניסיתי את זה כבר 30 שנה, אני לא מסתדר עם הגמורה. למה? כי כשהוא היה קטן, זה עשה לו טראומה, וזהו, הוא נשאר לכל החיים. אז אני רק אומר, אולי זה הפשט כאן, כי למה שציפור לא תאכל אחרי 50 אמו? רק בתוך 50 אמו. יכול להיות, סתם, אני אומר, אם לפי הפסיכולוגיה הזאת, סתם רציתי להכניס את הפסיכולוגיה, אני לא אומר שזה פשט אמיתי. אפילו שהוא גדול, הוא זוכר שעד 50 אמו הוא יוכל ללכת, שלום, הוא לא יוכל יותר. או ביו, מי ששאל לא, וזה במלא דברים, למשל ההורים אמרו לכם שהייתם ילדים, אתה וזה לא תצליח, אז נשאר בראש, וזה אתה לא, עכשיו אפילו אתה לא מנסה, אז לפעמים צריכים לפתוח את, רגע, למה אני לא עושה את הדבר הזה?
כי הרב אמר לי בחדר שאני לא מסוגל את הדבר הזה וזה וזה. אז לפתוח את הראש ולשבור את זה. אתה קרצייה, אתה יכול לקפוץ יותר מהכוס. תאמין, אתה יכול. אתה בראש שלך, אתה חושב שזה עד כאן. אפילו בלי פלסטיק אתה לא קופץ. אומר הבעיה. מישה צ'ייטוטובה, הם יכולים לטוס הרבה יותר מ-50 אמו, זה ודאי. וקריסאיו בחמשין אמו סמליו. רק מה? הם רק ממלאים את הקרס עד 50 אמו. שאת הגמור, אומר שאת שתי שמריז וסולוי, ואותניה ובישוב אפילו 100 מיל לא יפרוס. מה זה 100 מיל? 100 מיל זה אומר 1,000 קילומטר אפילו. זה אין איזה סוף כמה הם יכולים לטוס. אז אומרת הגמור, עוד פעם, אם אתה גר במקום של אנשים גרים, אסור לך לשים מלכודת ליונה, שאולי תתפוס את היונה של השכן שלך, אפילו 100 מיל, אפילו 1,000 קילומטר. זאת אומרת, כאן ברמת השם, אסור. כך כתוב, לא. הרבי יוסף אומר, ביישוב קרומם. לא, הסיבה שם זה בגלל שיש קרמים. אז רק אז הם יכולים לעוף מרחקים. הם יכולים לאכול, כל מיני ענבים באמצע הדרך. רבי אומר, ביישוב שבוחים. יש שובחים באמצע. אז שואלת הגמור, אם יש שובחים, אם רבי צודק, שיש שובחים, ואתם גדלים, יש שבוחים גופיים. למה אתה אומר, אתה אוסר מלכודת ביונים של העיר? אפילו 100 ריס. לא, תגיד, הסיבה שזה אסור, זה בגלל שיש שובחים בכל מקום. אולי אתה לוקח מהשובחים? אז הוא אומר את הגמור, לא. השובחים עוזרים לו לעוף מרחקים, אבל לא יהיה בעיה של גזל. למה? יבוא יסיים את דידי, כי זה השובחים שלו. יבוא יסיים את גוי, שזה שובח של גוי. אז אמרנו בעצם, אתה לא יכול, לא עשית קניין ביונה. אתה פעם הרמת את היונה שלך? עשית אגבו? רק מה? היא באה אליך, זה אז יותר כמו מציע כזה. שאתה... לא ממש הזדמן, אבל זה... זה גורם להם להגיע. נכון. אתה אומר כמו שאמרנו אתמול, שמצודה דגים. שאתה מביא להם את האוכל והם באים משם. אז מה? לא, אני שואל אותך, אתה בעל הבית של היונה הזאת או לא? החתולים של הרחוב, אני בעל הבית. אני לא יודע. אבל הבן אדם, הבעל השובח, הזה שעכשיו ראית, הוא סגר וזה, טוב, לסגור, אולי זה משהו אחר. אז זהו, אז לכן, בגוי אין בעיה של גזל. אבל ביהודי, יש את השובע סווידו, זו המילה שחיפשתי. ביהודי יש השובע סווידו. בגוי אין. ובואי יסיים את ההפקר, הסיבה שאין בעיה בשובחים, שזה שובחים של ההפקר. אומר דגמור רבי יהודה אומר בייס ארבעה זכורים. רבי יהודה אומר, אז בואו נראה את המשנה עוד פעם. 50 אמו זה התנא קמא, שצריכים להרחיק את השובח מן העיר 50 אמו, ורבי יהודה אומר שזה יותר מ-50 אמו, זה 273 אמו. אומר הפופה ויסתיימו רב זביד, זה יסיים ארס, תוי ענים לו לקח, ותוי ענים לו יוירש. אז זה היסוד שדיברנו מקודם, שאם בן אדם עושה חזוקו, אז אתה צריך לטון בשבילו, אתה צריך לטון. הייתי כאן 3 שנים, אבל אני גם מסביר, לא סתם יושב שם 3 שנים. אני מסביר שקניתי זה מהו, ונבדתי השטר, יש לך טיינה. אבל בסייפה של המשנה כתוב, ואם לא קרוי, ואם הוא קנה את השובח, אפילו בישרוי והרי הוא בחזקו עשוי. אז אפילו 10 עמוד, לא צריך 273, לא צריך כלום. קנית? אז אתה קנית את זה כמו שהוא עם חזוק והכל. אבל אם חזוק אתה צריך לטון, אתה צריך ללכת ולהגיד, אני קניתי את זה והיה לי שטר וזה וזה, אבל אז איך אתה תטען את זה? אתה עכשיו קנית את זה, אתה חדש כאן, אתה לא יודע מה קרה. אז זו יסוימר, סטוענים ללוקח, אנחנו הבזדין טוענים בשבילך כביכול. אנחנו עושים את כל הטיינס. היה כאן קניין והיה כאן שטר והכל, ופשוט זה נאבד לבעל הבית הראשון. אתה חדש, לא יודע כלום, ואנחנו טוענים בשבילך. וטוענים ליוירש, אותו דבר. אם... יתום ירש משהו, אז הוא לא צריך לטעון, אבא שלי קנה את זה ואבא שלי היה לו שטר וזה נאבד. אנחנו עושים את זה בשבילו. שואל את הגמור, מה זה זוי סוי מרס? בשביל מה צריך את החידוש הזה? יוירש, תנינו, זה כבר למען מפורש. הבא, משום ירושוין לצורך תאינו. מי שמגיע,
הוא טוען שהוא ירש את זה מהאבא שלו, הוא לא צריך לטעום כלום. אנחנו טוענים בשבילו. אז הוא אומר, תגיד, בואו לוקח, איך צריך עולה. נכון, החלק השני לא היינו צריכים, אבל החלק של הלוקח, זה צריך שמה. שאם כאן במשנה הוא קנה שובח, אז הוא לא צריך לטעון שהיה כאן קניין. אומרת, הגמור, לוקח, נמי תנינה. אז למה צריך לחדש את זה בלוקח? זה גם לא כך חוצר, הוא בו זיזן וגוסטרויס. אחת קנה חצר, אז הנה, אתם תראו, אתם מכירים את זה, כן, לא? סניס וכל התנועויס, זה ביידן, כן? Come on, man. אז גוסטו רויס, זה... לא צריכים להסביר כלום. זה הכל מובן. אז המרפסת שיוצא החוצה זה הגוסטו רויס, והזיזן זה הברזל הזה. אתה גר ברשות הרב במאה שערים שם, אסור לך לבנות מרפסת ככה. אם זה יכול לפגוע באנשים ולהזיק לאנשים, זה כאילו גוזמה קצת. אבל מה? אם אתה רוצה מרפסת, אתה חייב מרפסת, אז מה אתה עושה? סוקס, מה? אז במקום לבנות את הבית שלך על המדרכה, אתה מכניס את זה קדימה, פנימה קצת, מטר פנימה, ואז אתה יוצא החוצה מטר, אתה יוצא עם המרפסת. עכשיו, בן אדם שיעבור שם יחטוף מכה, זה הבעיה שלו, זה היה כאילו בשטח שלי. זאת אומרת, הגמור, לוקח נמי תנינה, הרי למדנו את הדבר הזה לא כך. קנית חצר, ובו זיזין, בגזוס טרויס, קנית חצר עם מרפסת, הרי זוהי בחזקוסו. אתה לא צריך לטעון כלום. זה ככה הגיע. זה עם התיינה והכל. אז למה כאן אנחנו צריכים להגיד, או, זוהי סימרס, תוי אני מלוקח. אבל אנחנו אומרים את זה בחצר. צריכו, דיישמין, אז הגמור אומר, צריכו סו, דיישמין הוסם, גם ברשוס הרבים, אם הכל נסתך שלא יהיו, אולי זה מקרה שהוא רצה את המרפסת, אז כל המדרכה כאן, אתם רואים כאן את המדרכה בציור, המדרכה שלו בעצם, הוא פשוט נתן את זה לרבים, כי הוא רוצה לבנות מרפסת, אז הוא, בתו תסתכלו, תראו שהשטח שלו הולך עד סוף המרפסת, עד סוף המדרכה. אם הכל נסתך שלא יהיו, אולי. הנה, מי יכול לאכול בני רשוס הרם גבי? אולי מחלו לו. מי מחל לו? כל אחד שעבר במאה שערים מחל לו? כאילו, איך? יש אנשים שלא עוברים, יש אנשים שגרים שם ולא רוצים למחול. אז תויס אומרים שמדבר כאן בשבט טובי העיר. להם יש רשות, שבע אנשים הם יכולים, אולי הם מחלו לו. אחרת, איך זה שייך שנתנו לו לבנות שם? אבל לא יכול, לא. אבל כאן משובר שזה אחד על אחד, זה אני נגדך, אז אולי לא היה כאן מחילה. אין כאן ראייה שהיה מחילה. שם יש ראייה, איך יש מפסת באמצע מאה שערים? ביש מן אוכו, דקי וניוחדו, הם מפיוסי פייסק. ואם זה דווקא כאן בשובח, היינו אומרים, אז טוב, בבן אדם אחד שייך שהיה כאן פיוס, היה כאן מחיל, אינם יכול להיאחי גבי. אבל רב, מי פייס ומן שורק, איך שייך שרב ימחלו? טוב, עכשיו שאנחנו יודעים טויסס, אז קשה, מה הכוונה כאן? מה פייס ומן שורק? הם אלוהי צריכו. הרי מחזקוס, אם קנית שובח, בלי הרחקות, יש איזה חזוק. ואומר רב לך, אומר רב ובבו, איך חזוק לנזוקים? אם אתה מזיק לכולם, מה? הציפורים שלך הולכים ומזיקים לכולם, אז אין חזוק. אתה לא יכול להגיד חזוק. אנחנו יכולים למחות בעוד שנה גם כן, בעוד חמש שנים. אז הוא אומר, הגמור, רב מורי אומר בקוטרו, מה שאין חזוק לנזוקים זה דווקא באשן. רב זביד אומר, דווקא בביסה כיסא. אז כאן הם אמרו את זה, טוב, וואי וואי, איפה הדברים שלי? אז מה יוצא? מה? צריך לפייס את הרבים באולם? הוא מה? לא, אני יודע. מה? מה אתה אומר? צריך לפייס את הרבים באולם? ודאי. הוא צריך לבקש מחילה. מי שמאשן ומזיק לאנשים, צריך לבקש מחילה. וואי, למה זה רטוב? למה אתה? שנלך ל... אתה יודע לעשות זום? בוא נלך לזום שנייה. לא, תשים כאן, רגע, תדע מה? הנה, תשים על הרצפה, יופי. צריך כפפות. את זה תעשה לי טובה, תשים כאן. יופי. מה קורה כאן? זה? לא בא לי. טוב, נעשה את זה לכבוד השיעור. למה יש לו אדום?
או. לא צריך. תשים לי זום כזה. נחזור לזום אחר כך. יופי. או. אתה רואה מה שקורה כאן? זה גוזל. עכשיו, אני בעצם רציתי להביא, היה לי יונים, רק אני לא סובל אותם. אני לא יודע מה אני אעשה בזמן המקדוש, שצריך להביא קורבנות וזה. אבל הגוזל הזה, ניפול, זה ניפול. הנמצא בתוי חמישי מאמו, הרי הוא שבעל השואבה. אם זה נפל, עכשיו, מישהו רוצה את הדבר הזה אחרי השיעור? מישהו רוצה להביא את זה הביתה? אף אחד לא רוצה. גם אתה שהרמת את היד, אתה לא רוצה. אבל בזמן הגמורה, היו רבים על כאלה דברים. זה היה ממש משנה שלמה. מה אנחנו עושים עם זה? ניפול על הנמצא בתוי חמישי מאמו, הרי הוא שבעל השואבה. חוץ בחמישי מאמו, הרי הוא של מויצוי. אז אם זה תוך 50 מאמה על השובח, זה הולך לבעל השובח. חוץ ב-50 מאמה, הרי הוא של מויצוי. אם אתה מוצא, זה הפקר, למה? לא יכול להיות שהיא הגיעה יותר מ-50 מאמה. לא שייך. נמצא בין שני שבוחס, קורב לזה שלו. אם זה קרוב לשובח הזה שלו, קרוב לזה שלו. מרצה, מרצה, שניים יחלויקו. או, אומרת הגמור, משינה? משינה. היא באמת חמודה קצת. היא יכולה להכות? באמצע השיעור. אז אולי נשים אותה כאן על השולחן. בוא נעשה מדדו. מדדו. לא בטוח מה קרה כאן. טוב. טוב. היא הולכת? היא רועדת. אני לא יודע אם זה צר בלחיים. שפיגה, תרגע. רבו ישי, יש שיעור היום. הנה, עכשיו תסתכלו כאן שנייה. טוב. יש שתי מושגים בשעס, כולם יודעים, אחירה ולהטויס זה המושג של רויב. הולכים בתורה לפי הרוב. יש, אף אחד לא מקשיב לי, אף אחד. הרוב לא מקשיב לי עכשיו. למה? כי יש כאן גוזל קרוב. כתוב ב... וואו, זאת יודעת ללכת טוב. וואי וואי וואי. זאת יודעת, יש לכם מזל, אי אפשר לתפוס אותה. כן. יש לך מזל שאמרתי לך. כן? וואו, כל הכבוד. טוב. שפיגל, אתה רוצה להביא את זה הביתה? תראו אותו. אני מבקש מכל המבוגרים לשבת. או, היא מדדו. זה מדדו, רבו יש, עכשיו ראינו מדדו במו עינינו. אומר רב חנינו רויב וקור רויב, הולך מאחר הרויב. אם יש לך, אם יש מחלוקת בין הרוב לקרוב, את יכולה להיות בשקל, אני באמצע להגיד שיעור. איזה חוצפה, אני נדעתו. לא, זה לא אני. אוקיי. טוב, תכלס, רבו ישי, בעגלו הרוף הכתוב שזה הולך לפי העיר היותר קרובה. אם יש לך רוב, יש לך עיר עם יותר אנשים, בוא נגיד, מה בא קודם, הרוב או הקרוב? שתי מושגים בתורה, זה דוירייסס, אחריו נעתויס, הקרוב אל החולל, יש רוב ויש קרוב, מה... ואף על פי, אף אגב נראו בדוי רייסו ובקרובי דוי רייסו, אפילו אוכל, רו בעודף. אז אם יש לך רוב וקרוב, הולכים לפי הרוב. אז אני שואל אתכם שתם שאלה מעניינת, שרב זיבלשטיין מביא כמובן. יש לך שתי קופות צדקה, אחד ליד השני בפורים, ערב פורים. ויש לך 100 שקל כאן, באמצע. למי זה שייך? לכאן או לכאן? אז הוא... אהבתם את השאלה. והוא אומר, אני לא צוחק, הוא אומר, זה הולך לפי כמה כסף יש בקופה.
לקופה שיש יותר כסף, יש לו את הרוב, אז כנראה שם רוב האנשים רצו לשים שם, אז המאה שקל נפל משם, עין ושום. רב זעיר, מוסף רב זעיר, והויו היה קרוב על החולול, באגלו ערופו, ואף אגב דיקה אחית את הנפשי שומינו, ארמה. אתה רוצה שנצלם אותך? בסדר, נצלם אותך. לא, אתה ביקשת, קיבלת. כאן, למגיד שיעור, יש טלפון קשר דווקא, ואני מצלם אותך, מה? אתה ביקשת. הוא ביקש, עם ישראל, ישראל, תחייך. יופי, יופי, מצוין. אוקיי. פעם הבא לא לבקש באמצע השיעור. ואף אגב, דיקה, אחית את הנפיש המינו. רגע, מי שמע כאן? אף אחד כאן בחדר לא אמר לי, אולי כן, שיש רואה, ואתה אמרת לא, זה הולך לפי מה שקרוב, כתוב בתורה. אתה קיבלת זוג גרביים בשביל זה. אז אומרת הגמור בדלקה, אין יותר, שתי העיירות אותו דבר, שתיהם יש להם 100,000 איש. ולאיזה בסורו בדלמה, אבל מי שעובר שם, יש את כל העולם. אז נלך לפי הרוב, כל העולם עוברים בעיר הזאת, בירושלים, כמה אנשים מגיעים מכל העולם לירושלים, אז זה לא הולך לפי המיליון אנשים שגיעים לירושלים, זה הולך לפי ה-20 מיליון. אבל צריך מדדו, צריך מדדו, עוד שנייה. אומרת הגמרא, ביושבת בין ההורים, אין אנשים שבאים מכל העולם, זה רק האנשים כאן, סנן. ניפול אני נמצא בתוך 50 אמה, אז שעה, בוא נראה במשנה, האם זה מסתדר. יש לך ניפול שנמצא בתוך 50 אמה, הרי הוא שבא לשויבוך, ויאף אגב דיגה הכי נדלו בשמיני. יש שובח עם יותר גוזלו. בדלק, מה? אז מה אתה, בסדר, אז רגע, שבן אדם קר לא אכפת לך, פתאום לגוזל קר, צר בלי חיים, וזה צר בלי אודום, זה לא היה אכפת לך, שפיגל רעד מכל, הוא לבש מיל, זה, לא היה אכפת לך, אתם רואים מה שקורה כאן, אבל אין צר בלי חיים, אמרנו, יש צר בלי חיים, לא אכפת לי, זה מאוד חמוד, זה חמוד, זה חלק מהשיעור, זה משהו, תזכרו, זה לעולם. אומרת הגמור, אז אין יותר בשובח השני. אין כאן רוב. אם היה רוב, באמת היינו הולכים לפי רוב, היינו נותנים את הגוזל למי שיש לו את הרוב. שאת הגמור, יוחי, מי סעיפו. חוץ מ-50 אמה, הרי הוא של מויצוי. אם זה הלך יותר מ-50 אמה, זה הולך. רגע, אני חייב להראות לכם את זה, שנייה. סתם, לא לשכוח, תמונות. זה, יש שם בן אדם מת, בין שתי ערים. ואז מביאים את יש כאן את העגל בצד זה לנחל איסון. אוקיי. אז אומרת הגמור, והיא דלק, אם אין שובח יותר גדול, ודאי מה הוא נופל. אז ודאי שזה נפל משם. אז זאת אומרת, אם יש שובח גדול, שזה הפקר, אז שיקח את זה לעצמו. ואם אין גדול, אז אפילו יותר מ-50 אמו, שזה ילך לבעל הבית. אז אומרת הגמור, הרמה הסכינו במדד, מדד זה, בוא נראה אם אפשר לעשות מדד. הסכינה, כן, אוקיי. עוד שנייה, נכניס אותה לכלוב. כלומר, הוא כבר חומק, כל המדד, אם מדד יהיה 50, היא לא הולכת יותר מ-50 אמו. רבו יסת, תשמעו את השאלה כאן. בואי רבי ירמיהו. ורבי ירמיהו מפורסם בכל השעס שהוא שואל שאלות כאלה. רק לא יחס בתוי 50 אמו, ורק לא יחס חוץ מ-50 אמו, מהו? מה הלוכה אם יש לה רגל אחת כאן ורגל אחת כאן? איך? רגל מצילה. איזה יופי. אתם רואים? צריכים להראות כמה מצלימה. אתם רואים את זה? היא הולכת, אפילו את החוט הזה היא לא יכולה ללכת. יופי. רגל אחת מכאן ורגל אחת מכאן, רבו איזה, זה משהו יפה מאוד. אומרת הגמורה, ועל דו הפקו לרבי ירמיה מבית מדרושה. העיפו את רבי ירמיה מבית מדרש. מתי הוא חזר רבי ירמיה לבית מדרש? בדף קוף סמכי. שם שאלו שאלה והוא אמר את התירוץ, אז החזירו אותו. אז אני אומר ככה, תשמעו. מה לא טוב בשאלה שלו? אז אני אסביר מה לא טוב בשאלה, אבל קודם כל אני רוצה להגיד את הבדיחה שלי, ואז אני אגיד מה לא טוב בשאלה. טוב, אני אגיד מה לא טוב בשאלה. לפי טויס ולפי רשי זה היה תירחה. מה אתה שואל כשאלות? אתה מדריך אותם, מה עם רגל אחד ככה?
תוספות אומרים, ברגע שחכמים אומרים שגוזל לא הולכת 50 אמו, אז זה בלתי אפשרי שהיא הלכה 51 אמו. היא לא יכולה ללכת רגל אחד יותר מזה. ומכן, אז היא כבר לא מדדו. כך אני מבין בתוספות. מדדו, חכמים ידעו, זה עד כאן. זאת אומרת, ואפשר להסביר את זה, אם רוצים ללכת יותר עמוק. ברגע שחכמים אמרו זה 50 אמו, הם קבעו את המציאות בעולם הזה. חכמים קובעים מציאות. אין. אז מה אתה שואל אותי? מה קורה עם רגל אחת? אין כזה דבר. ואולי בלומדס. ואם יש כזה דבר, אם היה כזה דבר, אז זה כבר לא גוזל. זה כבר לא מדדו. זה כבר ציפור גדול שהלך יותר מ-50. או, סתם תשמעו וורט. כאן, רבי ירמיהו, למה הוא שאל שאלה לא כל כך טובה? שמה הוא תירץ תירוץ טוב. אז הוא יצא בשאלה וחזר בתשובה. כן, זה המקור, זה המקור. כמה ימים? וראש ישיבה אחד אומר לתלמיד שלו, אם אתה לומד כזה עיון, אבל אתה לומד שתי דעת לשנה, אז ייקח לרבי ירמיהו 70 שנה לחזור לישיבה. אבל אם אתה לומד דף יומי, אז תוך כמה, אתה יודע, כמה שבועות הוא חוזר. טוב. אדו אבקו. יש את הסיפור המפורסם של רבי אהרן קוטלר, יש מיירים עוד שנייה, אז צריכים למהר. רבי אהרן קוטלר פעם מתווכח עם בחור בלימוד, ו... טוב, אני אקח אותו, סליחה. תגידו שלום. אוי. הוא תווכח עם בחור בלימוד, תווכח עם בחור בלימוד. ואז הרבי אהרן עושה ככה, והוא אומר, איזה סבורה טיפשית, חייבים להביא את הבחור הזה מהביסמדרש. אז הוא אומר לו, רב, הוא כבר עזב את הביסמדרש. אז הוא אומר, תחזירו אותו עכשיו מיד, ואז נעיף אותו. כזה סבורה. כן. החסם סופר אומר שהחויבס על וובס, הוא אומר להניס דייטו, הוא טעה. החויבס על וובס אומר שאנשים ילמדו, לא, אל תלמדו דברים שלא נוגע למייסה, כמו גיטין ודברים כאלה, תלמדו דברים שנוגעים למייסה. אומר החסם סופר, רואים הגמור שלנו, הוא מביא את הגמרה שלנו, אומר, יש גמרות, כתוב, מה קורה עם הפרצוף שלו, הגוף שלו זה של טייש, והפרצוף שלו של אדם. לא, איזו שאלה. כי זה, הנה, וכתבתי, הבאתי כאן את הלשון שלו, רגע, איפה זה היה? והוא מביא את הגמרה שלנו גם. וזה עם רגל אחת כאן, רגל אחת שם. אז כי עוד החזל, שידיע סדבור מילו, זהו האישר האמיתי. שאלות מעניינות. וזהו המביא לא דם לאבס לא יבירס השם כל היום, ודבקס בשמי הגודל, בתנאי שתתחיל אז כוונוס את שם השם. דרך אגב, האריזה אומר כאן על הגמרה שלנו, רבי ירמיהו, הוא התכוון לשם שמיים. ומה שהעיף אותו זה היה בזיון הכבוד שלו, ולכן לא יהיה למאמה שדעו לכם, הוא שם ששואל את כל השאלות ועושה את זה, כי הוא רצה לעשות גשמק בלימוד. ובתנאי שתהיה תחילה עושה וכבר לא זה שם השם, כי מייסק בתורה בניונם כאלה ממילא ידובק בהשם יסבורך, כי הדובק בתורה עשוי, דובק בו יסבורך. הוא מביא את הגמרא שלנו כאן, נגד החויבס על וובס, הוא אומר, הוא טעה, אוי סויחוס את טעה, ככה הוא אומר, לשון מאוד חזק. תושמה, טוב, נעצור כאן רבו ישי, שיהיה לכם רפת טוב ונעים.